שמעו לי קהיר בשיבוצים, חרב עליי עולמי, אפשר לומר באותו יום. שגרירות קהיר תמיד הייתה למעשה השגרירות ברמת ההבטחה הגבוהה ביותר. קיבלתי דיווח שיש הפגנות אלימות וסוערות על השגרירות שלנו בקהיר. התמונה שראינו הייתה תמונה באמת מדהיגה. פה מתחיל באמת כבר חשש אמיתי. שישה אנשים בתוך השגרירות. בווסט קייס זה לינץ', זה לא משהו אחר. עשרות אלפי אנשים, חמומי מוח, אלימים, שמקיפים את השגרירות. כל קליפות ההגנה קולפו. אין גב שעומד מאחוריך, אין צבא, אין משטרה. אנשים כבר נמצאים על החלונות שלנו ממש. אין שום דבר שחוצה. אני יודע שזה גם מאוד מאוד קשה. כאילו אתה מדבר עם אנשים שנמצאים בצוללת, במעמקי הים, שהחמצן עוזל. אופס, לחילוץ אנשים התבררו כבלתי אפשריות. אתה אומר לעצמך, ריבונו של עולם, אני לא בטוח שנצא מזה. חשבת שאתה נפרד? לא חשבתי, נפרדתי. אנשים שיודעים שהם לא נצליח, הם הולכים למות. אתה עומד מאחורי הדלת הזאת? אנחנו נמצאים מאחורי הדלת הזו. הנה יפרצו את הדלת, ובאו להם ובאו לנו שיקראו אותם לגזרים. אם הם פורצים את הדלת הזו, יהיה טבח.